שיערי פגש את סלי. 12 שנים עוברות עד שהם מתאהבים. ורק אז הם הופכים להיות זוג. אני בת 35, אין לי עכשיו 12 שנה. אפשר בלאדי מרי בחינם? ימי שלישי, בלאדי מורי. ימי. למה אתה לא רוצה לגור איתי? אם לא טוב בזה. פרידה זה כואב, פרידה זה עצוב, אבל זאת הדרך היחידה להגשים את החלום. מה החלום? נו, אתה יודע איך זה. כשאין חבר, עדיף לעבוד ביומולד כדי לא להיכנס לדיכאון. איתמר, מה אתה עושה פה? אני האבא. את תקועה. את תקועה. את תקועה. את תקועה. את תקועה. את תקועה. את.